6 months. Then you will have ever been born והוא יאמן אותו. הוא מאחל לו בהצלחה. וואו, היה מטורף. תקשיבו. זה היה פשוט מטורף. וואו. אני עדיין בשוק. פיקולו עזב את גוהן לבד, ושישה חודשים עברו. בוא נראה. בוא נראה. אה, איזה חמוד. הוא אומר שהוא רעב. הוא מריח משהו. מה הרחתי? דינוזאור, בוא נראה. You cannot fly while moving. אני לא יכול לעוף בזמן שאני הולך. אוקיי. הוא אומר שהוא צריך לדוג דגים. בסדר. טוב, חבר'ה, אז כמו שראיתם, עברנו קרב מטורף, גילינו שגוהן הוא נורא חזק ומושפע מהירח, כי הוא סופר סאייה, שמתחזקים מהירח. סטארס, חבר'ה, ציינתי שבוע סרטון ברולסטארס, הוא יעלה עוד איזה שבוע, שבועיים. מבחינת לוז, מחר עולה סרטון חדש, אבל זה לא סרטון סתם, סרטון עם הודעה סופר חשובה, אז כולכם רוצים לראות אותו, זה מחר בשעה 13:00 עולה, סרטון סופר חשוב, שבסרטון אני גם מעדכן אתכם מתי עולה מיינקראפט ומתי עולה אחוזת הרפאים של לואיג'י. אז מחר בשעה 13:00 תראו את הסרטון החדש. יאללה, בוא נמשיך פרק 3 של דרגון בול. אוי, אה, מה זה? יש פה מישהו. מה, לא לבד? מה זה? אני לא אמור להיות לבד במקום הזה? לא הבנתי. תסלח לי. קוראים לו יאז'ירובי. אתה מזכיר לי את אבא שלך, גוקו. אתה הבן שלו? הוא אומר לו כן. גוהן. יאז'ירובי. אני וגוקו חברים טובים. Having Piccolo on your back like that. הוא אומר, בטח קשה שפיקולו ככה מתייחס אליך. I know the feeling. הוא אומר, שמעתי שנחטפת או משהו. Anyway, she wouldn't leave me alone about the whole thing, so that's why I'm out here. הוא אומר שבורמה, אשתו של, איך קוראים לה? לעתיד. תכף זה עוד לא אשתו. אשתו של וג'יטה לעתיד, אז היא אמרה לו הולכת לחפש את גוהן. You know, I kind of got lost looking all over the place for you. I was stuck. I bet you're having some trouble getting food. אומר בטח אתה רעב. Well, this meat here is mine, so can't just give it. אומר הבשר הזה שלי, אז אני לא אביא לך אותו. Instead, I'll teach you. אומר אותך איך לצוד. So that's what you meant by help. Well. אומר, ככה תעזור לי. חשבתי שאתה רוצה לחלץ אותי מפה. הוא אמר, לא, רק אוכל. הוא אמר, אם אני אחזיר אותך הביתה, פיקולו פשוט יהרוג אותי. So anyway, yeah, I'll turn you into a master. יאללה, אז למד אותי לצוד. This is how. All right then, just follow my lead. Check it out. You can find some deer near trees with fruit on them. הוא אומר שיש באזור הרבה איילים, מה שנקרא. דיר. נראה לי שדיר זה אייל. בוא נראה. אני צריך לצוד שלושה איילים. מה זה? כלום. אוקיי. אוקיי, אני צריך לצוד עכשיו. הנה, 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 אני רואה אותם. הנה, הנה, מצאתי, מצאתי, מצאתי. וואו! איך רציתי כאן? וואו, מגניב! אוי, הנה, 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 הנה. אוקיי, אבל איך אני תופס אותם? הופ! הנה, ראיתי איך, אני אמור ללחוץ בי. בום! תפסתי. עוד אחד! בום! תפסתי אותו. ועוד אחד אחרון, איפה הוא? הנה הוא! טוב מאוד! וואי, איזה מגניב שאני יכול לרוץ ככה מהר? הנה הוא. יאללה. איזה מגניב. נאמר, כל הכבוד. עכשיו תסתדר. זהו, אתה עוזב? See, the thing is, I'm actually training under Kami right now. If I don't head back soon, that green geezer's gonna flip his lid. הוא משהו חייב לחזור הביתה. Take it easy, squirt. בהצלחה. יאללה, בהצלחה. תודה שאתה משאיר אותי, אבל בהצלחה. That guy's really something. אומר הבחור הזה משהו משהו. I'm sure I could find something. אומר, אני בטוח שאני אמצא משהו לאכול, אבל אני ממש רוצה לחזור הביתה. זה חמודי. יאללה. טוב, פה יש פה כל מיני שטויות שאני לא מבין בזה. יאללה, בוא נמשיך. יאז'ירובי.
שם לב למשהו מוזר. אוקיי, עוד כמה חודשים עברו, אז לא עבר עדיין חצי שנה, טעות שלי. בוא נראה למה עושים לב. מה זה? אומר שאין מצב שהסיינים כבר הגיעו, כי אמרו שיקח להם שנה, אבל... בוא נראה מה הכוח העצום הזה. Goku can't possibly be back already. הנה, בוא נראה, יש פה משהו. מי זה? אה, זה גוהן! מה, איך הוא כזה גדול כבר? מה? איך גוהן גדל כל כך הרבה? אה, זה לא גוהן, זה ימצ'ה! וואי, שכחתי, הם כל כך דומים. נשבע, הם דומים ברמות. ימצ'ה. אה, שכחתי שאתה טוב. בוא נתאמן ביחד. ואז הוא אומר לו, אתה? אני אקרא אותך. יאללה, קדימה. הוא רוצה להתאמן מולי קצת מכות. וואו. אני יכול לעשות ככה. יאללה. וואו, לא פרייר בכלל היה מצ'אצ'ה הזה. הופ. טוב מאוד. בום. עכשיו נלך לפרק אותו. קדימה. בום. איזה יופי. קל. יאללה, די, תנוב. יאללה. צריך להיות ימצ'ה. תעלה מיינקראפט. חבר'ה, שבוע הבא, מיינקראפט, פרק גורלי מאוד. No earthling should have this much power. אה, הנה, גם פיקולו יכול לרוץ ככה, לא ידעתי. יאללה. בוא נחפש עוד אחד, הנה, שם יש מישהו. בוא נראה מי נמצא ש... הופ, מה קרה? מה זה היה? לא יודע מה זה היה. בוא נלך לפה. אה, הנה קרילין. הנה קרילין, קדימה. חבר'ה, לכל מי... טוב, בטח גם הוא רוצה להתאמן איתי או משהו, נכון? יאללה. עכשיו אני מתאמן עם קרילין. חבר'ה, הלייב הקודם של הדרגון בול יעלה לערוץ אחרי הלייב הזה, בסדר? מבטיח. וואו, נפרק אותו, אימא, לאיזה מסכן. וואו! איי. לא קמה מה... ואליו! בום! וואו, אני חז... חזק מאוד! Very strong! עליתי קצת גבוה. הנה, שם יש את הבן אדם האחרון שאני צריך להילחם בו אם אני לא טועה. תהיין, טוב. יאללה, בואו נלחם! יום ראשון. אבל עזבו את סוליק, אם הוא חשוב באותה מידה, אז תתכוננו. בכלל, אני מתכן אתכם משהו מאוד מאוד משמח. אתם אמורים להבין כבר לבד על מה. אבל בואו נגיד שתושבי הצפון הולכים ליהנות. פאק. מחר סרטון מאוד מאוד חשוב, שתראו כולכם. בום! מאוד. ובום! טוש! טוב מאוד. וטוש! יפה מאוד. איי, ממש לא. קל... או, תקין אותו! צפים אותו. אני מנסה לקרוא כמה מילים ב... אותו, יאטה דסנה! את טיין, ימצ'ה גרוע. כן, כולם גורים כאן. יותר חזק מפעם. הוא לקח לי יותר משנה להגיע לבית שלו. אוי! היי, זה הטייל! מה? כן, אני עשיתי את זה! אני עשיתי את זה לסוף! אין כאן כלום. There's nothing here. מה עכשיו? אה? תראה את זה. אה, הוא יכול לעוף? אז למה הוא לא עף? Yep, no mistake about it. There's even a house. הנה, הוא אומר, זה הבית שלו. איזה מגניב, אני זוכר את זה מהסדרה. So if this is King Kai's place, where is he? הוא אומר, איפה קינג קאי? היינו! איזה חמוד. Who are you? מי אתה? Hey, know what you call a cow with no legs? מה?
הוא אומר, איך תקרא לפרה בלי רגליים? גראונד ביף, אוי זה גרוע, זה לא מצחיק. זה לא מצחיק. זה כל מוזר יש לו. הוא רוצה לספר בדיחה. אין שם אף אחד. רק מי שמבין אנגלית יבין כמה בדיחה הזאת היא אבלה. טלפון. וואו, חמור ברמות. לא אתה בכלל כאן לשאול אותו. I was hoping you could train me. קיוויתי שתאמן אותי. לך מפה. אני לא יכול לאמן מישהו שאין לו חוש הומור. Oh, come on, Kenkai, I'm begging you. מתחנן. Well, I guess I could. If you pass my little test. יש לי מבחן. If you can make a master comedian like me laugh, then I'll train you. אולי אם תצליח לגרום לי לצחוק, אני אאמן אותך. Wait, you want me to tell you a joke? בוא נראה. יאללה, תן בדיחה, גוקו. עשיתי. See you next fall. לא כזה מצחיק, אבל... have a nice trip. See you next fall. וואו. מה קורה? הנה, הוא צוחק. Hey, you laugh. I saw it. הנה, הוא צחיק אותו. You're pretty good. I'll give you that. יפה. הצלחנו להצחיק אותו, חברים. הצלחנו. קדימה. אוקיי, בוא נראה. אני אלמד אותך את הבדיחה האולטימטיבית. הוא לא רוצה בדיחות, הוא רוצה להתאמן. איזה חמור. הוא אומר, אני צריך לבחון אותך, אבל כבר רגע עשיתי מבחן, מה עוד אחד? יאללה, מבחן.